שלום לכולם, נמצאת איתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום יש לנו כאן שתי אופציות לפריסה. אופציה מספר 1 ואופציה מספר 2. אני מזמינה אתכם לבחור באחד מתוך השני אופציות ולקבל מסר המיועד לכם. והנושא שלנו היום יהיה כזה: האם הוא מוכן לשחרר אותך לתמיד? הגבר שאת חושבת עליו. האם הוא מוכן לשחרר אותך לתמיד? אופציה מספר 1. האם הוא מוכן לשחרר אותך לתמיד? איזה לשחרר ואיזה בטיח. קודם כל יש פה אהבה, הוא אוהב אותך. אז גביעים אומר לנו שהוא אוהב אותך, הוא כן רוצה אהבה מחדש, חידוש אהבה, לחדש את זה. אבל הבחור שכזה, הוא לא רוצה להראות רגשות. את רואה איך הוא מחבק את המטבעות? שם מתחת לרגליים, חיבק, שם על הראש. זה בן אדם קמצן בלהביע רגשות. הוא רואה אותך אישה יפיפייה, מיוחדת, חזקה שלא חסר לה שום דבר בחיים, מצליחנית. הוא כן רוצה הזדמנות נוספת בקשר איתך. כן מראים לנו שהוא רוצה לחדש את הקשר, אבל הוא לא מוכן להראות רגשות ולדבר רגשות. הבן אדם הזה, הוא סוגר את הלב שלו. הוא תומן את ראשו בחול, הוא עקשן, הוא לא מוכן לראות את הדברים הטובים. הוא רק רואה אתגרים בקשר הזה, הוא בורח באמת מהרגשות שלו, הוא לא רוצה לשמוע, הוא לא רוצה לדבר על זה, הוא עוצם עיניים. זה לא בן אדם פשוט, הוא בן אדם כזה שהוא כל הזמן שואף ליותר ולא מסתפק בפחות. הוא גם אף פעם לא יהיה מרוצה. תמיד משהו יחסר לו. אבל הוא כן היה רוצה הזדמנות לקשר ביניכם. אוקיי, אני כן רואה שאת צריכה לשים לב שלא רק את נותנת בקשר הזה, שיש שווה בשווה, כי את אישה מאוד נדיבה, מאוד טובה, יש לך ידיים פתוחות, יש לך לב פתוח, כולך נתנה, מאוד מאוד נדיבה. אבל מאוד חשוב גם לא רק לתת, אלא גם לדעת לקבל דברים טובים. לצורך העניין אהבה.
לקבל גם אהבה בחזרה, לא רק להעניק אהבה. את אישה מאוד מוארת, אישה מאוד מאוד טובה. ואת נאמנה לרגשות שלך, לגבר שלך. אבל איכשהו תמיד יוצא שאת נותנת באובר ובסוף את מתאכזבת. את מתאכזבת, זה לא... את נותנת ומצפה לחזרה, אבל את לא מקבלת ואז זה עושה לך הרגשה מאוד רעה, מאוד לא נעימה. אני רואה פה הרבה נסיעות. הוא כנראה נוסע לפה, לשם, מבית לבית, יכול להיות מהבית שלו להורים, אולי ישן אצל הורים שלו, אמא, אבא, אולי אחיות גדולות. יש פה כל הזמן תזוזה, יש פה כל הזמן שינוי מקום. ואני רוצה להמשיך לראות עוד. האם הוא מוכן לשחרר אותך? קודם כל, אני כן רואה פה שכשאת לא בקשר ואת לא מראה רגשות, הוא מרגיש באמת שאת קרה, כי את בן אדם של הרבה נתינה, ופתאום כשאת קרה ואת לא כל כך משדרת ונותנת לו יחס, הוא מרגיש מקופח, רגשית, מרגיש את המחסור באהבה שלך ביחס, בתשומת לב. וגם את חובה, את גם מרגישה שהוא קר, שהוא לא מתנהג כמו שהוא היה מתנהג בעבר, ויש לך כל הזמן חשדנות, שאולי יש שם פשוט עוד פעם אישה, אחרת צלע שלישית, ואת כאילו סתם סטוץ בשבילו. זה ההרגשה שיש לך. את היית רוצה שהכל יהיה נקי, דף חדש בקשר, ודי, כאילו בלי שקרים, הכל הדדי. אבל מה באמת יהיה פה? אנחנו רואים את הרצונות, ומה בפועל? מה בפועל? האם הוא באמת מוכן לשחרר אותך, או להתחיל את התחלה חדשה, דף חדש? מראים שאת כל כך שאפת ללכת, להשיג את המטרה שלך, היית כל כך סבלנית, בגלל זה גם אובר נתינה שלך, הסבלנות שלך, עד שאת כבר עוד קצת נשאר שאת כן תשיג את המטרה, אבל עד שאת כבר מגיעה, את כבר חבויה כזאת, את כבר פצועה כולך, את כבר פצועה, פשוט את הולכת, את כבר די, את גמורה, עד שאת מגיעה ומשיגה את המטרה, אמנם נשאר עוד קצת, אבל את כבר עייפה, את מותשת. אני רואה שאת לא צריכה להתייאש, כי מראים פה מהפך. כן מראים פה מהפך, יש כאן כן רגשות ביניכם, יש פה באמת כימיה, משיכה, שניכם באמת באמת אוהבים אחד את השני. אבל לא הכל מתנהל פה בצורה כנה ואמיתית. יש פה סיכוי להתחלה חדשה. רק אני כן רואה שזה כן התהפך לכיוון חיובי, לקשר יותר יציב. יש פה סיכויים להתחיל התחלה חדשה. שימי לב, אני רוצה להראות לך כמה קלפים. שימי לב בבקשה. קודם כל, גלגל המזלות זה קלף שמראה לנו שיש המשכיות. אוקיי? יש פה המשכיות ביניכם, ממשיכה. כן? יש. דברים משתנים ומתהפכים. יש פה המהפך. יש פה התחלה חדשה של קשר, דף חדש. לבוא למקום יציב יותר.
יכול להיות גם מגורים משותפים עם הזמן, אבל קשר יותר יציב. למה כל זה? כי באמת יש ביניכם חיבור. יש ביניכם חיבור, יש כאן אהבה הדדית, אהבת אמת הדדית. יש פה משהו שהוא מעבר, מעבר. הדבר היחיד בגבר הזה, הוא לא מראה את הרגשות, אין לו אומץ. אין לו אומץ להיות כנה איתך עד הסוף. חסר פה אומץ. לצאת ממקום התלוי, הקורבן. כל הזמן הוא מרגיש שמשהו לא מספיק לו, כמו שראינו כאן. הוא תמיד לא מרוצה ממשהו. משהו חסר לו. אם יש לה ככה, אז חסר לה ככה. אם יש לה את זה, אבל חסר את זה. תמיד הוא ימצא איזה דיפקט, איזה מינוס. זה הטיפוס. והבעיה שלו שהוא גם לא יודע לבטא רגשות, לדבר אהבה. וברגע שהוא באמת יתפוס אומץ, זה יקרה. זה יקרה ביניכם. אני לא רואה שהוא משחרר אותך בשום אופן. די, את חזקה עליו. את חזקה, את יושבת עליו חזק, בלי לדבר אפילו. האנרגיות שלך שולטות שם לגמרי. יש לך עליו כוחות אל-טבעיות, ומה שהוא מרגיש איתך הוא לא ירגיש עם אף אקסית, אף חברה אחרת. באמת, יש לך עליו באמת באמת משהו מסתורי, כוחות, אנרגיות שהן אל-טבעיות, רוחניות. יש פה תלות, הוא לא יכול לעזוב אותך. הוא לא יכול לעזוב אותך כי הוא קודם כל מאוהב בך, יש לו רגשות, הוא מתכחש לרגשות, הוא מתכחש, גם אם הוא אומר לא, זה שקר, יש פה רגש. אבל מה? הוא כל הזמן מרגיש שמשהו תופס אותו וזה מפחיד. הוא מפחד להרגיש תלוי. הוא מפחד מההרגשה של תלות. יש ביניכם באמת תלות. תופסת אותו. הוא נזכר בפעמים שהייתם ביחד, בכל מיני מצבים אינטימיים, אז זה מאוד תפס אותו, והוא מפחד להיות תלוי בך. זה הסיפור, זה העניין פה. אני רואה שהוא משחרר אותך. זה לא הפריסה בשביל באמת נשים שחושבות שזהו נגמר. זאת אומרת, נגמר והוא חסם אותי, הוא לא רוצה אותי. זאת אומרת, זה פריסה מתאימה לאנשים שכבר די איבדו באמת תקווה, וכמובן אם את לא מנדנדת לו, כן? חשוב לי לציין את זה. פריסה לא תתאים לאישה שמנדנדת מהבוקר עד הלילה, מתקשרת, שולחת הודעות, עוקצת. לא, זה לא מתאים לאישה כזאת. זה מתאים לאישה שמאוד יודעת להיות סולידית, לשמור על פסון, לא לנדנד, יודעת גם להתנצל אם היא פוגעת. מדובר פה באישה איכותית מאוד, והגבר לא יכול בלעדייך. אני באמת רואה שהוא קשור אלייך מדי. ויש פה תאוות יצרים גם, בגלל שהיה ביניכם כימיה מאוד מאוד טובה, חיבור חזק, גם אם כרגע זה לא קורה. אבל הוא זוכר את זה והוא רוצה אותך. הוא לא יכול לשכוח את זה. הוא לא יכול לשכוח אותך. הוא לא משחרר אותך. אני לא מקבל דבר כזה. ההפך הוא נכון. אבל דרוש כאן באמת אומץ ויותר להראות רגש מצידו ולחפש מינוסים בך או בסיטואציה. זאת הייתה הפריסה להיום. האם הוא מוכן לשחרר אותך לתמיד? בשורות טובות.